שלום לכולם, ברוכים הבאים בערוץ שמתעסק בעיקר בסוביד, שמי ידי, והם נכין משהו מאוד פשוט, אנחנו נכין לשון, זאת לשון עגל שעלתה לי בזול 40 שקלים. מה שאנחנו הולכים לעשות עם הלשון בעצם זה לבשל ב-75 מעלות במשך 24 שעות, אנחנו נראה אם זה יספיק לנו, בעיקרון מה שאני עשיתי בעבר זה 82 מעלות במשך 12 שעות, אז זה יצא פשוט נמס בפה, אפשר להכין מזה טורטיות, טאקוס עם חתיכות של לשון, יוצא פשוט מדהים. היום אני אנסה 75-24 שעות לקבל מרקם רך, עדיין יציב, ויש עוד מה שאפשר לעשות למשל ב-70 מעלות במשך 36 שעות בערך, בין 30-36, לקבל בעצם מרקם קצת יותר יציב, אז בחירה שלכם. מה שאתם יכולים לעשות כרגע זה לקבל רק במלח ופלפל. ללשון יש כבר טעמים ייחודיים של עצמה, ואחרי שאנחנו נבשל אנחנו בעצם נקלף את השכבה הזאת כי אי אפשר לאכול את זה, ואחרי זה אנחנו בעצם נעשה את התהליך הסופי. התהליך הסופי יכול להיות או חיתוך בעצם לחתיכות והסריבה, עישון למשל, קשה לנתח קר. בואו נתחיל. גדול, אין מה לשים מעבר לזה, יש פה שכבה שאנחנו גם נוריד אותה אחר כך, ואנחנו, זה היחיד שבעצם יחדור זה המלח, אז אנחנו נשים בעיקר את המלח. ניקח את השקית שלנו, שקפול מראש, כי אנחנו לא רוצים שהחלק הזה יהיה רטוב. הזאת. פשוט מאוד, סוגרים את הצורה הזאת. טוב, אנחנו מוכנים לשים את זה לבישול בסוביד. טוב, עברו 24 שעות. אפשר להוציא את הלשון. גראצ'ה. אז מסודה גולים ודיצ'קו. נשפוך את הנוזלים שישאירו לנו את זה רוטב. יפה, אחרי זה אנחנו נדלל את זה קצת עם יין, נחס פטריות, בצל, ונכין את הרוטב. ופה יש לנו את הלשון. מה אנחנו יכולים עדיין לקלף אותה. חם, חם, חם. רצ'קה.
קילפנו, את זה אנחנו נאכל עכשיו או לחתוך לחתיכות, או נאכל לעשן, ולייצר לנו אחלה של מנה. Хочешь попробовать? Нет. Нет? Это язык. Это один поход от цемитом. Это язык кролика. Это язык кролика. Что за мамаш? Есть корова. Зли. אנחנו הולכים בעצם עכשיו להכניס את הלשון שלנו לישון קצר, זה קצר, בערך נשאר לשעתיים. אנחנו רוצים לתפוס טיפה את הטעמי הישון. נכניס לי פה את הפרוב שלנו. אוקיי. טוב, אז בעצם עברו שעתיים. בואו נראה מה קורה בפנים. אני קצת שיחקתי עם הטמפרטורה, בהתחלה זה היה 75, אחרי זה הורדתי ל-66, אז הבנתי שזה סופר סמוק. עכשיו הטמפרטורה של הפסטה הפנימית היא 42. אנחנו רק רוצים לתת לטעמים, ככה זה אנחנו רוצים לסוביד, אבל אנחנו כרגע נסכים משהו אחר, וזה בלשון. שלשון עצמה היא גם אי בערך באותה טמפרטורה, אבל תסתכלו איזה צבע קיבלנו. צבע דמדם. את הפסטרמה הזאת אנחנו הולכים להכניס אותה גם לסובית, היא עדיין לא מוכנה. בואו נראה מה יצא אחרי שעתיים של עישון. Это пробовать? Попробовать. Идем. Прикольно, папа. Идем сюда. Буду ты. Хочешь? Чуть-чуть. Так, אז כמו שאמרנו, בישלנו ב-75 מעלות במשך 24 שעות. אחרי זה קירלנו, הכנסנו למעשנה לקבל טעמים של עישון במשך שעתיים. והתוצאה. מתפרק. יש קטעי קליפה שנמצא מהאישון. חוסנה? נא. נשאר? קצת מאוד טעים.